אביב 2007, 2008, זה השנה הראשונה בכלל שיש בחינות בסטנדרט הזה, בתוכנית הזאת. בואו נראה, נתונה חוליית סניפתי מסוכי חוקות. אוקיי, תראו, הוא אפילו לא כותב לזהות מה זה. הוא סומך עליכם שאתם יחפשו בנוסחות. נו, מי יעזור? זה אייפס? פותחים בעמוד 14, רואים באמת זה אייפס פיט, איזה יום. ואני מסמן את זה בתור סי-טאג, סי-טאג ואל-טאג. ולפי הנוסחות, מה אני יכול לכתוב? ש-אל-טאג שווה ל-אל, וסי-טאג שווה שני סי. זה חשוב מאוד, נכון? יופי. עכשיו, חשב התנגדות אופיינית, תדר פוגה של החוץ. באמת, מה זה הבדיחה הזאת? אז איך עושים? לא נעשה לבד. לא? סתם סתם עוד על הצעות. שקט. עכשיו, אם תסתכלו בעמוד 12, יש נוסחה כללית, למעלה למעלה. R0 שווה שורש של L חלקי C. שימו לב, L, לא L תג. C, לא C תג. בסדר? אז צריך למצוא את ה-L ואת ה-C. איפה הנוסחה הזאת, דמי? זה עמוד 12 למעלה למעלה. 12 למעלה, זה לכל המסננים זה נכון. בסדר? עכשיו רגע, בוא נמצא את L ו-C. L אני כבר יודע. זה שווה 3 מיליאן. בראבו. וכמה זה יהיה C? אם C טאג זה 24, זה 2, זה חלק ב-2, זה 12 ננו. אוקיי. בביקור. סיכל טוב. אז יוצא ש-R0 זה 3, 10 מינוס 3, חלקי 12, 10 ומינוס 9, שורש, כמה זה בבקשה? 500 קום. התדר הוא 13 קילו. תדר, רגע בוא נראה, אתה אומר משהו, שנייה. אני חוזר עוד פעם לעמוד. עמוד 15 למעלה. יפה מאוד. אתה רואה שזה לא קשה? FC, לפי אביב, זה למעלה כתוב. עמוד 15 למעלה. 4 פאי שורש של C. יש עוד דרך בנוסחות שמופיעות לך בעמוד 14 למטה, זה יצא אותו דבר, כמובן. זה 1 חלקי 4 פאי שורש. 3 כפול 12, 10 מינוס 9, חבר'ה, מספיק עם הבדיחת קרש הזאת. כמה זה יוצא? 3.262 קילו. יש אישור לתוצאה? כן. כל הכבוד הזה. יפה מאוד. הייצה. אוקיי. יצאנו FC. טוב, יש לנו כבר 7 נקודות. על כלום. חשב את התדר שבו... סלטה להם, הוא אוהב את 25 דציבל הזה. הם עוקבים אותו שאלה. חשב את התדר שבו ניחות... אני מקווה שאני אראה את הסרטים, אז ישמור לכם את המבחן כתוב. חשב את התדר שבו ניחות המסנן הוא 25 דציבל. עם הלוגה זה עוד פעם? עוד פעם, אותו דבר. לא צריך פה לוגה. אז אני כבר לא עושה עם הלוגה, זה עוד ישר. אני כותב את זה כאן. אין בדציבל... שווה 25, אוקיי? אני מחלק אותו. ל-1.89, לא? נכון מאוד. אותו תשובה. מחלק ב-8.69. מקבלים אלפא שווה כמה? 2.876 נפר. אוקיי. יש את אלפא. עכשיו צריך להציב את אלפא בנוסחה הרלוונטית. אוקיי, אלפא שווה 2, או מינוס 2, בואו זו דרכם. 2 קוסינוס היפרבולי מינוס 1. פה זה אומגה C חלקי אומגה. אגב, שמתם לב להבדל? הנוסחה לאלפא היא אותו דבר. חוץ ממה שיש פה בפנים. בלואו פספינטר
זה אומגה חלקי אומגה C. ב-I בספינטר... זה אומגה C חלקי אומגה. לא צריך לזכור את זה בפה, אבל קצת היגיון. כאילו, היי בספינטר הוא היי. זה... ולמטה זה יהיה F. כמה F יוצא בבקשה? 13, רגע. כבר עובד מה חושב. רגע, זה... מה אמרנו? אייפס פינטר? אייפס. חצי חמש קילו. יותר גדול. חמש קילו. אה? לא, פחות. נתן לי 5,960. אבי מסכים. הוא מעביר את הדרגה גבוה. כן. אבי, זה יותר מבחינת הפוך? 5,960 מרץ. להיות ברדיאני? לא חייב. כמה זה? ולא פס, אומגה C למטה. בסדר? אתה לא צריך לזכור את זה, אבל אני נתתי סימן כזה. היי פס פינטר, אומגה למעלה. היי. אם זה לא פס פינטר, הוא לא. הוא למטה. אה, אתה לא צריך לזכור את זה, זה מופיע בנוסחאות. בסדר? עכשיו, סעיף ג' זה לא אותו טעם? כן. סעיף ג' צריך להשתמש בנוסחאון, עמוד 15, קודם כל יש לנו חוליה מסוג T. אני צריך Z0, אבל איזה? T. של T, לא של פאי, ראיתם? כן. יש פה של T ושל פאי. צריך פשוט להציב, אוקיי? סליחה, רק רגע, אתה מתכף. אבי, אז אתה עושה אחד, אחד וחצי כחול כמה שאתה אצלי? לא, זה יצא באומגה. בוא תראה, בוא תראה, בוא תראה, סתכל מהמשחק. לא צריך אפילו לחשב את, לחשב את התדר המעצבן. יוצא לנו ש-Z O של חוליה מסוג T שווה ל-R0 שורש גדול 1 פחות אומגה C אומגה בריבוע. עכשיו תראו, אפשר לעשות אחד שלך אחד מוצא שלך. הרגע לא מעניין. נכון המראה את זה לאט לאט. מחליף טוש כאילו. מה, אתה אומר? אז עד אפס סיפה? אנשים מתרגשים, רואים גם מצלמה, גם מקרן, גם מחשב. רואים, לא יכול להיות מורה מלמד עם כל הדברים האלה, הוא לא כזה חיטיין. משהו, משהו. מורה משוכלל. ראיתם מה זה? יש עוד עשר שעות להתחבר מה עשית? במקום FC, במקום אומגה C, סליחה, כתבתי שתי פאי FC. עד איפה בסדר? זה אותו דבר. אז אני יכול כמובן גם לצמצם. זה אותו דבר. עד איפה בסדר? אפשר עוד את זה. יפה, רגע. אני
אני עושה את זה בכוונה לאט לאט. זה שווה ל-R0 קו שבר FCF בריבוע. עכשיו, מי שיהיה פרייר יציב פה 13 תדדה ויציב פה, יחשב בצד כמה זה הטרר הזה ויציב את המספר. בשביל מה? מיותר, למה? מה הוא אומר בעצם? כמה זה F? הוא נדע לך את היחס ביניהם. F זה 1 אני שם את FC. פה אני שם מה שהוא אמר לי. FC כפול. 1.5 FC. זה בריבוע כמובן. מצטמצם ומצטמצם. ועכשיו אני אכתוב סוף סוף את התוצאה הסופית. קיבלנו שזה R0. R0 נתון. כן, איך נכתוב אותו? פה זה 1, פה זה 1.5 בריבוע. וזה כבר לא בא להכניס למחשב, כי R0 כמה חישבנו? 500? 500. 500 כפול שורש, 1 פחות. שתי שליש. מה עשית? כמה יצא? 372.677. 372.677. 6? 77. אבל ברסום מה עשית? 77. מה זה בסדר, נו? לא משנה, הצבתי פשוט בנוסחה. אוקיי. זה מה שכתוב בנוסחה. אוקיי? עקרוני, יכולת לקחת את ה-FC שיש לנו אותו, תקפיא אותו בשתי פאי, קיבלת אומגה C. והוא אומר לך שה-F החדש זה פי 1.5 יותר. אז אתה יכול לעשות 1.5 כפול 13,000, קבל אומגה, קבל את ה-F החדש. ולהפוך אותו ל... נו, לאומגה אתה מכפיל בשתי פאי. אם אני מכפיל שתי פאי, אני אהיה כבר אומגה. אתה מציב אותו פה. אני אמרתי בוא נעשה הפוך, שיהיה לי יותר נוח. מה עשיתי? הראיתי פשוט את כל האלגברה, לא צריך לעשות את זה במבחן. זה בשבילך הראיתי. הרי זה כפול שתי פאי, שתי פאי. צמצמתי, צמצמתי, קיבלתי את הנוסחה הזאת. אתה מסכים שזה וזה זה אותו דבר? כן. יש? עד לפה בסדר? עכשיו, FC, לכאורה אני יכול עכשיו להציג את המספר, לא צריך. במקום F, הוא אמר לי, כמה זה? 1.5 FC, תראה, הצבתי. ואז, מצטמצם. אתה רואה, יש לי עכשיו מספרים סופר מדויקים. אתה רואה, זה 500, 1, 1.5, חסי למחשבות, יצא לך. זהו, זה הכל. כמה אנחנו קוראים? לא, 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 אני הייתי כותב ישר את זה. אני הייתי עכשיו כותב את הנוסחה הזאת, איש אמר גם מציב יוצא. להפך, כבר... אבל נגיד אם הוא מסתבך פה, הוא פשוט יכול להציג שם את המספרים לעשות שיפצון, זהו. נכון. זה לא שיפצון. זה לא סול. זה סתם חישוב. נו, בסדר. חישוב. זהו. שאלות על זה, חבר'ה. ממש קל. בסדר? תעצור בבקשה. בלי לגמור את זה.